נציב יום ל... יסערג בת אסצ'לה, רפואה שלמה בכל האיברים ובפרט בראשה, שלום בית, נחת מהילדים, שיזכו לכל מילי דמיטב תמיד. השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב, לא אמר הכתוב, והמערה והעץ אשר בו, אלא אחרי שאמר והמערה אשר בו, אמר וכל העץ אשר בשדה, בפירוט נפרד, והוסיף לומר, אשר בכל גבולו סביב. אמר רבי, מניין תננן המוכר את שדה, הוא צריך לכתוב את שדה ואת סימניה. רבי אומר, מאיפה דרשו חכמים את ההלכה הזו ששנינו, המוכר את שדה צריך לכתוב בשטר המחירה את כל הגבולים של השדה. ואת כל הסימנים שמסמנים את הגבול מכל הצדדים. ורק אז יכללו במחירה זו את כל הדברים הנמצאים בה, והם משמשים לצורכה. מניין לומדים את זה? מהכה, מכאן. הכתוב אומר, השדה והמערה אשר בו. אין המערה נכללת עם השדה בשמה, אלא נאמר בנפרד ובתנאי מפורש שגם היא נמכרת. אם אתה אומר שדה והמערה בפנים, תגיד אני קונה את השדה, ואז ממילא המערה בפנים. למה צריך לציין את זה בנפרד? למה לציין השדה והמערה אשר בו? ואחר כך כתוב בכל העץ אשר בשדה. מה זה לא ברור, אם אני קונה את השדה, אז אני קונה גם את העצים שיש בפנים, כל השדה. כתוב בתורה, בכל העץ אשר בשדה. אשר בכל גבולו סביב, לאברהם למקנה. אז כל העצים אשר בשדה, שהם לצורך השדה, ומסומנים בגבוליה מסביב, ונקראים על שמה, נכללו עמה ועברו להיות מקחו וקניינו של אברהם עם השדה עצמה, על ידי פירוט וסימון גבוליה בתנאי המחירה. זה צריך להיות כתוב. הרי לך מכאן, למצרים, שזה גבולים, גבולים מסומנים, מצר זה גבול מסומן, שהם קובעים את גדרי המחירה ומה נכלל בה בעת מחירת שדה מן התורה. זה הדין מן התורה. אז מה אמר רבי? מניין תננן המוכר את שדהו צריך לכתוב את שדהו ואת סימניה, דיינו את כל הגבולים ואת כל הסימנים שמסמנים את כל הגבולים, מפה שראינו שהתורה מפרטת בדיוק מה קנה אברהם ומה זה כולל. אחר כך כתוב לאברהם למקנה לעיני ונחת. כל זה נעשה לעיני ונחת. הקניינים האלה שקנה אברהם מעפרון, והרבה פעמים מוזכרים בני חת בעניין המחירה של המערה לאברהם מעפרון. אמר רבי אלעזר, כמה דיות, כמה כמויות של דיו משתפחות, מתבזבזות, כמה קולמוסין משתברין, כמה קצה עתים של הסופרים משתברין מתוך כתיבה לכתוב בתורה. כמה ספרי תורה כתבו עד היום מאז שניתנה התורה? כמה סופרים כתבו? כמה דיו נשפך? כמה קולמוסין נשברו כדי לכתוב בתורה במשך כל הדורות את המילים בני חטא?
בלי צורך מיוחד למשמעות הפשוטה של המקראות. שהרי כתוב בתורה כמה פעמים בני חטא, מי יודע? כמה פעמים מוזכר בפרשה בני חטא? 10 פעמים כתוב בני חטא. 10 פעמים בני חטא, בני חטא, בני חטא. ואין עוד שום מקום בתורה שכתוב בני חטא. רק פה בפרשה הזאת של המחירה, 10 פעמים בני חטא. בכל העניין של השגחתם וניהולם את מחירת מערת המכפרה של עפרון לאברהם. ולמה 10 פעמים כתבה התורה? אתם יודעים למה? כנגד 10 הדיברות שנאמרו לישראל בסיני, שהם השורש של כל המצוות, 10 הדיברות. מה זה בא ללמד אותנו? ללמדך שכל מי שהוא מברר מכחו של צדיק, כאילו מקיים 10 הדיברות. מה זה אומר? כל מי שמברר, מסדר, בבירור וביושר, את מכחו של צדיק, שיעמוד המכח בידו בלי ערעורים שלא יוכלו לערער עליו, כמו שעשו בני חטא לאברהם, שעפרון ימכור לאברהם, שהכל יהיה מדוקדק, לא יוכל לחזור בו, לא יוכל לשקר, לא יוכל לרמות, בלי רמייה, בלי עורמה. אדם שעושה כך כדי שהצדיק מכחו יהיה מבורר, מעלין עליו, כאילו מקיים 10 הדיברות שהצדיק מקיימם, והוא מסייע בידו של הצדיק לעשות לו צדק באמת. ומי מדובר? בגויים. והגויים האלה, הם היו נוכחים, לא צריכים להזכיר אותם 10 פעמים. אפשר להגיד במילה אחת כמו שאומרים, וכל זה נעשה לעיני בני חטא ובפיקוחם. שלום. הרי התורה מצמצמת כל כך במילים. והיא מזכירה בני חטא, בני חטא 10 פעמים, בשביל ללמד אותנו שאם בן אדם מברר מכחו של צדיק, הרי זה מעלין עליו כאילו קיים 10 הדיברות. איזה 10 הדיברות? הוא מאפשר לצדיק לקיים את כל 10 הדיברות, כי הוא פותר אותו מלרוץ לבתי דינים, בתי משפט, כל מיני מקומות, בגלל שהמקח לא היה מבורר ולא היה ברור, והיה מקום לרמייה, וסעיף זה לא נכתב בדיוק ולא. אז כל מי שדואג שהצדיק לא יצטרך יותר לתרוח, הכל יהיה מבורר ולא יוכלו לרמות אותו ולא כלום וכו'. אדם שעוזר לצדיק באופנים כאלה, בכל דבר שיכול לעזור לו לברר את מכחו, לדוגמה זו, הרי זה מעלין עליו כאילו מקיים את 10 הדיברות. אז אנחנו מקבלים עוד דוגמה אחת. אמר ביודן, 5 פעמים כתוב בני ברזילאי, כנגד 5 ספרי תורה, ללמדך שכל מי שהוא מאכיל פרוסה לצדיק, כאילו הוא מקיים 5 ספרי תורה. לא יאומן כי סופר מה כתוב. אנחנו מוצאים בשמואל ב', י"ט, למד בית עד מם, בסיפור החזרה של דוד המלך מעבר הירדן המזרחי לירושלים אחרי שנפל אבשלום בנו, וליוו אותו בדרך ברזילי הגלעדי, שהיה אוהב אותו אהבה גדולה ותומך בו, בדוד המלך, ונפרד ממנו. הוא פרנס את דוד המלך ואת האנשים אשר איתו כשהיו בגלעד בעבר הירדן, כשברחו מפני אבשלום. קינה לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו, איפה הוא הסתתר, מי נתן לו מחסה, מי יכיל אותו ואת אנשיו? ברזילי הגלעדי. אז 5 פעמים כתוב
בפרק אחד, באותם פסוקים, למד בית עד מם, שמונה פסוקים, מוזכר שם חמש פעמים, ברזילי הגלעדי, שהוא אבא של בני ברזילי. ודוד ציווה לפני מותו, את שלמה בנו שיעשה עמם חסד, כגמול אשר גמל עמו אביהם ברזילי הגלעדי. למה מוזכר חמש פעמים? לא צריך חמש פעמים, אפשר להגיד, וממשיכים, יודעים שמדברים באותו עניין. אלא זה כנגד חמישה ספרי תורה, חמישה חומשי תורה, ללמד אותנו שכל מי שהוא מאכיל פרוסה לצדיק, שהצדיק מקיים חמישה חומשי תורה, מעלין עליו כאילו הוא מקיים חמישה חומשי תורה, שהרי הוא מסייע על הצדיק לקיים את החמישה חומשי תורה, בזה שהוא מאכיל אותו פרוסה. גדולה לגימה. יתרו שהאכיל את משה רבנו לחם, מה זכה? שיהיה חותנו של משה רבנו. אז זאת אומרת, כל המאכיל פרוסה לצדיק, כאילו מקיים חמישה חומשי תורה. רואים פה כמה חשוב שכל מי שמסתופף בצילם של צדיקים, ללמוד מה ניתן לעשות בשביל להקל מעליהם, ולברר מכחם, להאכילם, וכו'. יש הרבה מאמרי חכמים, כל המשקה, יין, תלמיד חכם, כאילו מנסח על גבי המזבח, כאילו מביא ביקורים, בעוד אפילו עם הארץ, שלא ראוי לקום בתחיית המתים. אז אם הוא עושה אנגריה לתלמידי חכמים, זאת אומרת, הוא לא מטריח אותם לעבוד, אלא הוא הולך לעבוד בשבילם, דהיינו, הולך לעשות בשבילם סחורה, לוקח את הדברים שלהם, ועושה בזה סחורה כדי שהם יוכלו להמשיך ללמוד ולקיים מצוות, והוא הולך ונותן להם את מה שיש להם. נגיד יש לו ספרים, אז הוא מפיץ את הספרים שלו, ומביא לו את הכסף, אז במקום שהצדיק יקום מתלמודו וילך לעבוד, הוא עושה את זה בשבילו, הוא זוכה כי הוא מקיים את התורה של הצדיק. ממילא הוא יקום בתחיית המתים כאילו הוא למד תורה בעצמו. או המטיל מלאי לכיסם של תלמידי חכמים. אין לה צדיק אפילו סחורה למכור, אין לו כלום. סתם, הוא יושב לומד כל הזמן, אין לו שום דבר. אם הוא מטיל מלאי לכיסם של תלמידי חכמים, ממילא הוא גם זוכה בתחיית המתים. זאת אומרת, רואים שכל מי שיכול לסייע למי שלומד תורה ומקיים מצוות והוא צדיק, דברים גדולים נאמרו פה שאפילו נאמר על בני חטא, שהם גויים, שכאילו מקיים, מעלים עליו שמקיים את עשרת הדיברות. וראינו עם אותו אחד תליין, עם רבי חנינה בן תורדיון, שסייע לו להחיש את מיתתו, זכה איתו לחיה עולם הבא, עלה איתו ביחד. זאת אומרת, סיוע ברגע האחרון, היה גוי תליין, מי יודע כמה הוא תלה, שלא בצדק וכו'. וברגע אחד קנה את עולמו, סייע לצדיק, וזכה לעלות לעולם הבא. אז זה לא דבר קל, זה דבר חשוב מאוד. לכן אמרו גם חכמים, גדול שימושה מלימודה. אז יש לזה את השימוש בלימוד, ויש את השימוש במעשה. שנוטל את כליו של ריבו, מלווה אותו, מסייע לו, מכין לו, דואג לצרכיו, וכו' וכו'. אז גדול שימושה מלימודה. כתוב על אלישע אשר יצק מים על ידי אליהו. לא כתוב שהוא למד וזה, יצק. אז הוא עשה פעולות מעשיות לצדיק. נו, מכאן אנחנו רואים שכל מי שזוכה, להסתופף בצילם של צדיקי אמת
ומסייע במשהו, כבר מעלים עליו, כאילו קיים את כל חמישה חומשי תורה, כל עשרת הדיברות, דברים נפלאים. אז אפשר בקל שאדם יזכה, רק צריך להיות עירני. רבי חנניה בן עקשיא אומר, נושא הקדוש ברוך הוא כל ישראל, לפיכך, הרבו להם תורה ומצוות, שנה אמור אדנו בסלמן סדגו, יחדיל תורה ויעדיל.